כן, צילמתי קצת את הכניסה וזה. אז הגענו לפיצריה, שיש פה גם פסטות, וראינו פיצה הזויה. Look at that, תראו את זה. מה זה? מי שם צ'יפס על פיצה? תגיבו אם אתם שמים צ'יפס על פיצה. אז קוראים לזה פיצריה מר דה נפולי של נגויה. יש פה כל מיני סגנונות פיצה שנראות מעניינות, אבל בחרנו בשבילכם את ההוא, כי זה הכי הזוי שיש, וככה נראה המקום. והנה רול שמה, מחכה. אז בכניסה צריך לחטא את הידיים, וניכנס בפנים, נראה יפה. תראו את האש. אדיר. יש פה גם מטבח פתוח כזה, חלון, אפשר להסתכל איך הם מכינים את הכל. אדיר, לא? מה קרה? כן? כן. ברוכים הבאים לערוץ עיר הצ'אן, שאנחנו אוהבים אוכל, במיוחד איטלקי, מצאנו פיצה הזויה. נראה לכם עוד רגע. וכמובן, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, תגיבו, תבואו אליי לאינסטגרם, עיר הצ'אן 18, יש לי גם פייסבוק, קישורים פה למטה, ובואו נאכל. יש לנו גם חבר מועדון, תצטרפו אליו, תעזרו לערוץ, זה באמת באמת עוזר. לעשות עוד סרטונים כאלה. תראה, נראה לי המקום הזה חדש. אני לא יודעת אם הוא חדש או לא, אבל אולי, לא יודעת. נראה לי שכן. נראה לי הבניין הזה הוא די חדש כולו. אנחנו בנגויה סטיישן, דרך אגב. צריכי את התפריט, יש דברים ממש הזויים. או לא הזויים, דווקא מאוד נורמליים. הזויים או נורמליים? מאוד נורמליים, שזה אומר מאוד הזוי בשבילנו, כי אין את הדברים הנורמליים. אוקיי. תראי מה מצאתי. היי, קלזונה. נו, ראית? כן. קלזונה. מתי פעם אחרונה ראית קלזונה ביפן? לא ראית. פעם ראית בכלל? לא. לא? לא, לא יודעת מה זה. רגע, אני רוצה שיראו את התפריט. יש כל מיני פסטות. זה אמור להיות ממש מעניין. כן? אני אזמין ואנחנו נראה. נראה. אוקיי, יש פה גם פה. אז מראים קצת תמונות מאיטליה, איזה מגניב. אז לא שמת לב, אה? וואו, עוד פעם. מה זה נראה? מתפגשש את דברים. אז יש לנו את המקום שלנו. נכון, הקבוע שאתם מכירים עם הפיצה ביצה הזה. יש לנו, עכשיו מצאנו עוד מקום שאת מצאת דווקא. היינו באיזה אתגר אצלו. נכון. מה זה, אוכלים כל היום איטלקי? ועכשיו יש לנו את המקום הזה שמנסים. מנסים, מחפשים תמיד פיצה טובה. הנה יש אושיבורי, באיטליה אין אושיבורי. אבל יש גם... כחול ולבן נראה. כחול ולבן. הנה הפיצה המשגעת שלנו. הקצוות נראות מעניין. כזה אדיר. יש לזה ריח טוב. תראו מה הביאו לנו. שקיות קטשופ. היא אמרה לי פשוט לשים מעל. זה נראה פשוט הזוי ומטורף. חתכו את זה כבר. אז בואו נהרוס את זה עוד יותר. עם קטשופ. בואו נשים את הקטשופ. אני חושבת שהאיטלקים פשוט משתגעים פה. נראה, זה נראה לי הזוי ולא יודע. אני שמה עוד שקית. מה הם עושים פה? אני מרגישה שאני מתעללת בפיצה, חוסר כבוד לאיטלקים. קיצר, בוא נאכל. איך אני עושה את זה? צ'יפס אדיר. אבל לא חייבים להיכנס לעומק. אני אוהבת קצוות קריספיות. מאיפה אני אקח? הוא רותח. וואה, אתה רותח. בואו ניקח ממך גם מפה. אמא, לאט את רותח. בואו נוציא את זה בזהירות. אני אביא סכין. זה תהליך מאוד מאוד מסובך. בואו, עוד אחר. תנון דה ניידס. מולי מזמנתי.
הביאו לנו משהו אחר, אבל לא נראה. פיצ'ה, מה קורה פה? אוכלים מזלג? אוי, זה משובח. בינתיים רק אכלת מהפיצה, נכון? מהגבינה. רק גבינה? רק מהגבינה, והגבינה אדירה, באמת. וואו, אוקיי. לא הגעתי לבצק עדיין. זה לא גרוע. מזכיר ארוחה של ילדים. דווקא נראה לי שהמקום יודע להכין פיצות ממש טעימות. נראה לי שהיינו מזמינים פה משהו אחר לגמרי. עכשיו זה נראה טעים דווקא. אני לא רגיל לבצק שהוא כל הזמן ככה, זה רק סגנון אחד של בצק פה. בעיקרון הבצק מאוד רך, אנחנו אוהבים קריספי, אפשר לקפל, אפשר להחזיק. רוצה אני לעשות? כן. זה יהיה הפיצה שלי, החלק שלי, אנחנו נוסיף לו צ'יפסים. ככה. עכשיו בואו ננסה, אולי, לא, אולי ככה יותר טוב, כן, כן, ככה. ו... הקטשופ מזעזע. ממש מזע. כן? רגע, וואו, עכשיו קלטתי את הטעם של הצ'יפסים. טוב, בואו ננסה עוד ביס. ככה. זה עובד דווקא. זה לא רע בכלל. אבל קצת טעם של ילדים עם הקטשופ וזה. עם הקטשופ כן, אבל איזה תוספת לפיצה מעניינת. צ'יפסים. זה עובד. אני חייב לנסות אחד בלי כלום. אחד רגיל. נכון. הייתי צריכה לעשות גם. יש עוד. הגבינה סטרצ'ית, חבל על הזמן. אוקיי. הנה. אין בזה רוטב. נכון, זה פלין צ'יז פיצה. וואו, אין בזה רוטב. אתה מגניב. שם את הקטשופ. נכון. אני מרגיש שאני צריך צ'ופסיקים להעביר דברים. אין. יש מזלג? יש מזלג. הנה. מעניין, נכון? כן, אבל אני מת לנסות פה את הפיצה הרגילה. אם אתם רוצים עוד סרטון על עוד מנות פה, תגיבו הרבה, ואם לא, נראה לי שאנחנו נחזור בכל מקרה לכאן. תלו הלחם עם מצלמה או בלי מצלמה ולנסות את הפיצה הרגילה, אני חייב. בואו תנסי אחד רגיל. בואו ננסה את זה בלי כלום, טיפה קטשופ, לא נורא. לא יודעת. פיצת גבינה רגילה, אדיר. טעים. ממש טעים. אז לוקחים את הלחם עתק, טובלים, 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 ואוכלים. טעים. אני צריכה לעשות אותו קריך ככה. זו טורטיה. עשו טעות עם ההזמנות שלנו, לפחות בהזמנה אחת, שדווקא זה מלחיץ אותי, כי הזמנו עוד משהו. לא יודע אם זה בא או לא. אוקיי, לוקחים לחם אז, טובלים, טובלים, טובלים. די, נו. צריכים להגיד טובלים, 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 או... מציעה. הנה, הגיע. כמעט סיימו את הסרטון. בואו, תראו את זה. אשכרה שמו את הסרטן עליו. כן? הנה הוא. לקח להכין את המנה הזאת המון זמן, אז זה נראה מעניין. וממש לפני רגע רצינו לסיים את הסרטון. לפני שנייה אמרנו, בטח שכחו, כי עשו לנו טעות לפני זה, בזמנה, אבל ככה זה נראה, יש פה את זה, יש פה את הפסטה. בוא נטעם. בוא נטעם. בוא נטעם.
וואו. זה מהתרגשות מרוב שזה טעים. מה עשית? איפלתי מסלג. לא תפסת מזה בסרטון, תעשי שוב. לא נורא. אם ישמעו, וואי, זה אדיר. כל כך טעים. זה טעים. תנסה את זה. בוא נראה אם זה מזכיר לי משהו מניו יורק. לא נאכל הרבה אוכל איטלקי בניו יורק. מה שטעם שלא מכיר? הפסטה מאוד קשה. טעם אחר לגמרי. תואמים את העגבניות וגבינה, אבל הרבה יותר מהתבלין, וזה. שוני בניו יורק זה תואמים מאוד חזק טעם גבינה בניו יורק. פה תואמים יותר את העגבניות, פחות גבינה, שאני אף כאן אוהב. טיפה טעם יותר נקי. אני הולך לאכול את זה עם החבר שלי כאן, שהוא שומר לי על האוכל. מקווים שנהנתם. תודה רבה.